אם אני באמת מתבונן ומסתכל על נוח, על אברהם אבינו, על גדולי עולם, מה הם אישרו סביבם? מה הם אישרו סביבם? איזו אווירה של קדושה? איזו אווירה של יראת שמיים? אז אני נמשך אחרי הדרך הזאת. והיו עיניך רואות את מוריך, או היו עיניך רואות את חמוריך. זה אתה תחליט. יש אחד מסתכל ולוקח, חס ושלום, אנשים שהם כחמורים, שיהיו המורים שלו. שימעו המורים, סרבנים, זה המורים שלך, זה סורר ומורה, זה הדוגמה שלך. מי הרב שלך? מי הדוגמה האישית שלי לחיקוי? מודל לחיקוי כל אדם צריך שיהיה לו. אז יש אנשים שהמודל לחיקוי שלהם זה שחקני כדורגל, אנשים בר מינן מחללי שבתות, פועלי נידות, בעלי תאוות, גאוותנים וכעסנים ובר מינן, כל תועבות שבעולם. כל מיני שחקנים. מה יש שם? זה המודל לחיקוי שלך? בגלל שהוא יודע לבעוט יפה? בגלל שהוא יודע להציג יפה בסרט? תגיד לי, אתה יודע, האיש הזה, מה התנהגותו? מה מעשיו? מה אתה רואה אותו, שהוא יודע להציג יפה? שהוא מסופר יפה? שהוא, שהוא... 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 שיפרו אותו יפה לפני הסרט? מה, מה? אנחנו לא מתבוננים. מי? מי יהיה המורה דרך שלך, בן בנ, אדם? תעצור. מי הולך להיות המודל לחיקוי שלי, של בניי? מה אני נותן לבן שלי לראות? מה אני עושה לתת לו לראות שזה יהיה המודל לחיקוי שלך? ויהיו עיניך רואות את מוריך, צאילך בעקבי הצאן, הוריד יהודך למשכנות הרועים. אברהם, יצחק, יעקב, שבעה ושפיזין, עילאים, קדישין וואו, הסוכה. אברהם, יצחק, כל יום מורך אחר. רק לחשוב מי היו האנשים האלה. רק לחשוב מי היו האנשים האלה. בכל הדורות כולם, דור דור ודורשיו, דור ודור וחכמיו, והשתבח שמו והתעלל לעד, ראה הקדוש ברוך הוא שצדיקים מועטים, עמד ושתלם בכ נפתח בדורו כי שמואל בדורו, ואדורנו אנו מרן הרב עובדיה, והחזון איש, והבבא סאלי, והרב כדורי, והרב שטיינמן, והרב שח, ו מי שאתה רוצה, עליהם השלום, זכותם וגם כל ישראל. בוא'נה איזה עמודי אש. ולהבדיל, תביט לצד השני. שם גר בן ענת? מה? מה יש שם? מי יהיה לאנשים האלה? מה המוטו שלהם? מה מוביל אותם בחיים שלהם? מה מדריך אותם? כל עלה נידף שזז הם מתהפכים. איזה מוח יש להם? איזה דעה יש להם? מה קובע את הדעה שלהם? לפי מה הדעה שלהם נעה ונדה? התורה שלנו, רבותיי, זה תורת אמת. הרב לא מחליט מה בא לו, הרב מחליט מה התורה אומרת לו. המחשבה שלהם היא מחשבה אמיתית, מחשבה ישרה.